שלום לצופות ולצופים בטלוויזיה החברתית. בתוכניות המבדק התקשורתי שנעלה בשבועות הקרובים, נבקר את האופן שבו מדווחת התקשורת הישראלית דיווחים בנושאים מדיניים וביטחוניים. נבדוק האם ועד כמה היא לוקחת חלק בתשטוש הפרת החוק הבינלאומי מעיני הציבור הישראלי, ואיך הדיווח יכול לעצב את דעת הקהל הניזון מהתקשורת. לדוגמה, בשבוע האחרון עסקה התקשורת בדיווחים על מאחזים בלתי חוקיים. שימוש בצמד המילים בלתי חוקיים מטעה, מכיוון שניתן להבין ממנו שכל ההתנחלויות והמאחזים שאינם מכונים על ידי התקשורת בלתי חוקיים, הם לכאורה חוקיים. אך תפקידה של התקשורת להזכיר לנו בכל הזדמנות שכל ההתנחלויות וכל המאחזים הם בלתי חוקיים על פי המשפט הבינלאומי, ואין מדינה בעולם שמכירה בהם. החוק הבינלאומי קובע במפורש כי אסור למדינה שכובשת שטח לנייד אוכלוסייה משטחה אל השטח הכבוש. אי ציון עובדה זו בכתבות מחזק אצל רוב הציבור את הדעה כי פינוי התנחלויות הוא בגדר ויתור ישראלי ולא יישום חוק שהופר על ידי ממשלות ישראל. ואז שורה של מלכות. הנה עיקרי הדברים. אובמה דורש הפסקה מוחלטת של ההתנחלויות. הוא קובע שהפתרון הוא שתי מדינות. הוא קורא לסיים את הסבל הפלסטיני שמביא הכיבוש. ביום ראשון השביעי ביוני פורסמו בעיתונים ידיעות על מפגין פלסטיני יוסף אקל סרור שנהרג מירי חיילי צה"ל במהלך הפגנה נגד גדר ההפרדה בכפר נעלין, הפגנה שהתקיימה ביום שישי. הנה מספר נקודות שמתשתשות מעיני הציבור את ההפרות של החוק הבינלאומי אותו מפר צה"ל, ועל ידי כך יוצרות תפיסת מציאות שגויה אצל הקורא הישראלי. שוב הסתיימו היום בהרג מפגין אקל סרור, פלסטיני כבן 30. נהרג מירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין, שנמצא ממערב לרמאללה. כוחות צה"ל כבר ניסו בעבר לעצור את סרור, אבל אז ירו בשוגג באחיו ופצעו אותו קשה. אוהד חמו עם הפרטים. ראשית נציין מה בחרו העיתונאים להדגיש. ברוב הידיעות הודגש שהמפגין שנהרג היה מבוקש על ידי גורמי הביטחון. בדרך זו נעשתה דה-לגיטימציה למפגין, שהפגין נגד גדר שמנשלת אותו ואת משפחתו מאדמותיו. ההדגשה כי המפגין מבוקש ואף אולי פעיל בחמאס, מאפשרת לקורא ישראלי להכיל את ההרג ולא לצאת נגדו. החייל שירה במפגין לא ידע כלל שהוא מבוקש. המידע שההרוג הוא מבוקש יתבהר רק לאחר שהוא נהרג, אך בפועל שימש כנגדו להצדקה או לפחות לקבלת הירי. הגדיל לעשות מעריב עם הכותרת, מבוקש פלסטיני נהרג בהפגנת שישי בנעלין. נושא הידיעה במעריב הוא המבוקש. אנו רוצים להציע למעריב כותרת אחרת, כותרת ששמה במרכז את החוק הבינלאומי ואת זכויות האדם, ויכולה להיות כזו. מפגין פלסטיני נהרג מירי צלף במהלך הפגנה אזרחית, כנגד הגדר המספחת לטובת ההתנחלויות אדמה פלסטינית. זהו ההרוג החמישי שצהל הרג בהפגנות שבנעלין. עד כה לא הועמד אף חייל שירה או מפקד שהורה על ירי לדין. כעת נציין מה בחרו העיתונאים להעלים הידיעות שמדווחות על הריגת המפגין. באף אחד מהדיווחים בטלוויזיה, בעיתונות ובאינטרנט לא תוארה הסיבה להפגנה. מדוע מאז תחילת הקמת הגדר יוצאים שבוע שבוע מפגינים פלסטינים, ישראלים ובינלאומיים ומפגינים נגד הגדר? לא תואר העוול הנגרם לפלסטינים, לא הודגש כי גדר ההפרדה בתוואי שלה מנשלת אלפי דונמים מהפלסטינים לטובת הרחבת התנחלויות בלתי חוקיות. לא צוין כי פסיקות בגץ לגבי תוואי גדר ההפרדה לדוגמה בבילעין לא מיושמות על ידי הצבא וגורמי הביטחון, ושאף הוגשה נגד הצבא תביעה לביזיון בית המשפט על אי כיבוד ההחלטה לשנות את התוואי, תביעה אשר זכתה ואף אילצה את המדינה לשלם את תוצאות המשפט, ועדיין תוואי הגדר לא שונה. התקשורת לא ציינה שגדר ההפרדה היא גדר שמפרה את החוק הבינלאומי בשל היותה ממוקמת על אדמות פלסטיניות, באופן שמשנה את הגבולות המוכרים של מדינת ישראל, ותוך הפרה בוטה של זכויות אדם כלפי הפלסטינים. הסיקור התקשורתי מתאר לציבור הישראלי מציאות נקודתית של הפגנה ומנותק מההיסטוריה של המאבק במקום. בדרך זו, הקורא מתקשה לפתח אמפתיה כלפי המפגינים שאדמתם נגזלת תוך דיכוי ורמיסה של כבודם ופרנסתם. מבחינת התקשורת, הגדר משרתת את ביטחון תושבי ישראל ואינה קשורה כלל לכיבוש ולהרחבת ההתנחלויות. דבר נוסף שמבליט את מגויסות התקשורת הוא שמבחינתה החיילים הם הקורבנות. בכתבה שמתארת את הריגת המפגין הפלסטיני בידיעות אחרונות נכתב,
בשנה וחצי האחרונות נפצעו במהלך ההפגנות האלה יותר מ-140 חיילים. זורקים עלינו אבנים שמסכנות את חיינו. כמובן שדבר לא נכתב על מספר הנפגעים הפלסטינים ועל סבלם כתוצאה מהגדר, מהאלימות הקשה נגד המפגינים, הסבל משאיפת גז מדמיע, הסכנה מפגיעה של קליעים מצופי גומי ואש חיה, משטר היתרים כתוצאה מהצבת הגדר וכולי וכולי. נקודה נוספת הראויה לביקורת היא השימוש שעושה התקשורת בציטוטים או נתונים הנאמרים על ידי גורם ביטחוני. לדוגמה, גורם ביטחוני אמר לוויינט כי מבדיקה ראשונית עולה שקבוצת פלסטינים, חלקם רעולי פנים, רצה לעבר לוחם שהיה במקום. זה חש בסכנת חיים וירה לעבר רגליהם, כך נאמר בוויינט. לוחם אגב חש מאוים, אמר גורם ביטחוני, בתגובה לאירוע, כך נכתב במעריב. מי הוא אותו גורם ביטחוני אלמוני? מדוע לא מציינים את שמו ותפקידו? השימוש במונח גורם ביטחוני מאפשר לתקשורת להעניק תחושה של אמינות יתרה לנרטיב הצהלי על פני הנרטיב שמציגים המפגינים. כדי לחזק את הנרטיב הצבאי, רוב העיתונים מיקמו לצד הכתבה תמונה של פלסטיני מיידי אבנים, ולא למשל של חייל היורה לעבר המפגינים, למרות שנושא ההפגנה הוא הרוג שנפגע מירי של חייל. הידיעה אודות ההרוג בהפגנה מוקמה בעיתונים ידיעות אחרונות, מעריב וישראל היום, בעמודים 18, 17 ו-21, ולא בעמודי החדשות המרכזיים. דבר שמרמז איכן הרוג פלסטיני ממוקם בסדרי עדיפויות של החברה הישראלית. מספר ימים לאחר האירוע כתבה אפרת וייס בוויינט ידיעה שכותרתה. נחקר לוחם מג"ב שירה למוות בפלסטיני בנעלין. אך בפסקה השנייה של הכתבה נכתב, עוד הדגישו גורמי ביטחון כי סרור מוכר לכוחות הביטחון כמפר סדר, והיה עצור מספר פעמים בעבר גם בגין עבירות אחרות. שוב אנו עדים לדה-לגיטימציה למפגין שנהרג, למרות שנושא הכתבה הוא חקירת החייל. האירוע צריך לחקר, ואם מישהו צריך לתת את הדין, אין זה כלל קשור לכך שההרוג היה במקרה מבוקש. ההתעסקות בעברו של ההרוג אינה רלוונטית, וכל מטרתה היא לטשטש את ההפרות של החוק הישראלי והבינלאומי שמפירים חיילי ומפקדי צה"ל. לסיכום, מקריאה ביקורתית של ידיעה בנושא אחד בלבד, ניתן לראות התגייסות פטריוטית כוזבת של התקשורת הישראלית. עד כאן להפעם, נתראה בתוכניות הבאות.